אני אסתי, אני לומדת בתיכון באקדמיה. השיר שלי מדבר על התקווה, על זה שכל אדם יכול לחוות איזשהו כישלון בחיים. ובסופו של דבר הוא ימצא את הדבר הקטן הזה שירים אותו מהכישלון ואת הפתרון הקטן הזה שיעזור לו להתקדם הלאה. לקחתי את זה מתוך התנ"ך מיציאת מצרים. לא יודעת מאיפה, הם פשוט לקחו את הדבר הקטן הזה שיכל להרים אותם ולהגיד כן נגיע לארץ ישראל בסוף וכן יהיה איפשהו בארץ והשם כן יוביל אותנו לשם. והם הצליחו עם כל המלחמות למצוא את הדבר הזה שכן ירים אותם וייתן להם את הכוח. חושב שאנשים יחשבו שהם מקשיבים לשיר שלי ש... גם אם הם נמצאים במקום נורא קשה, וגם אם הם מגיעים לנקודה של משבר בחיים, שלא ייפלו למטה, שינסו למצוא את הדבר הקטן הזה שירים אותם, כי יש. יש. חייב להיות משהו שמרים בסופו של דבר. אדם לא עומד בניסיון סתם. כל עוד אפשרי